זה מאוד מבולגן להיפטר ממלא מוצרי טיפוח של קיילי ג'נר ועל הרצפה נשק הסודי שלי. בוא נצא לדרך. בוקר טוב, מה נשמע? אז הפעם האחרונה שסידרתי את החדר מקלחת ואת כל המוצרי טיפוח זה היה נראה לי כמעט לפני שנה. אז אתם יודעים מה זה אומר? בואו נסדר. אני תמיד מראה לכם את הלפני, כמו שאתם רואים זה בהחלט זקוק לקצת סדר, או הייתי אומרת אפילו קצת הרבה. והמגירות, זה דווקא נראה סבבה. כאן קטסטרופה, וכאן גם צריך לסדר. ובמקלחת נעשה כאן שפצורים קצרים, ובשירותים גם יש לנו לעשות קסמים. כן, כמו שאתם רואים זה מאוד מבולגן, אני קצת מתביישת תמיד להראות לכם את הלפני, אבל אחרי ייראה נורמלי, אני מבטיחה לכם. אז אני הולכת עכשיו להיפטר ממלא מוצרי טיפוח, לפחות ככה אני מקווה. אז הבאתי קופסה, אני רוצה להכניס לתוכה את כל המוצרי טיפוח שאני רוצה להעיף, שאלו מוצרי טיפוח שהם או פג תוקפם, הם ישנים כבר, או שפשוט הם נגמרו לי, או שאני לא משתמשת בהם. אני אעשה גם קופסה של מוצרים שאני ממש קרובה לסיים אותם, בגלל שהם סתם תופסים מקום, אז אני אשים אותם כזה שאני אראה מול העיניים, לסיים אותם בזמן הקרוב, ואז אני אוכל ככה להעיף אותם, או יותר נכון למחזר, כי אפשר למחזר את הדברים האלה. זה אני כמעט מסיימת, זה ילך לתסיימי, זה גם אני כמעט מסיימת, אז תסיימי מיכל. זה נגמר, לא נשאר יותר. קרם הגנה 110 SPF, מי ידע שקיים דבר כזה בכלל? זה חברה מתאילנד שקוראים לה בננה בואט, לא מכירה, אבל זה היה אש על הגולש. למחזור! הסבון פנים קצף של קיילי ג'נר, וואו, ממש אהבתי את זה, זה לגמרי נגמר. אז למחזור, למרות שמאוד אהבתי את הצבע, כאילו איך שזה נראה, זהו, לא נשאר כלום. בוא נראה אם זה יתיז לי. לא, בקושי. זהו, נגמר. ממש שימי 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 שימי, לא נשאר יותר, אז אנחנו נמחזר. זה בושם שממש אהבתי, של סבון, שהוא בריח ווייט טי. זה עוד שנייה נגמר, אז אתם יודעים איפה אני שמה את זה. וזה נגמר לגמרי. זה כזה סוג של סרום קרם כזה לפנים של אוריאל. מאוד אהבתי אותו, סיימתי. אז ביוש למחזור. נעבור למגירה הראשונה. הופה, זה נגמר לגמרי. זה ג'ל אלוברה של ביוטיקר שממש אהבתי, חרשתי לו על החיים. זה אני רואה שגם נגמר. זה סבון פנים של קילס, שהוא גם מושמוש, אז למחזור. זה ממש עוד שנייה נגמר, אז אני אשים את זה ב... יאללה לסיים מיכל. זה אני רואה שגם כמעט קרוב לסיום, אני אשתמש בו. עוד שנייה מסיים את דרכו. זה נגמר לגמרי. דאודורנט של קרליין שממש אהבתי אותו. יש לו ריח כזה של פרחים. עכשיו יש לזה ריח של הבצ'כי שלי בתכלס. זה, הופה, נגמר. משחת שיניים של הימלאיה, שהיא חמודה. סיימתי. זה נדיר. זה הולך להיות מה זה TMI. סיימתי את זה לגמרי. אם יש לכם שפשפות, טרידרם קרם. זה הדיבור, זה פשוט טיפה לי בשפשפות. מושלם. אין לי מושג מה זה עושה כאן, זה היה צריך להיות בקולקציית האיפור שלי. בכל מקרה זה סוג של נגמר. זה ג'ל גבות של שואו טיים, נועה קירל וסופר פארם. האמת, כמו שאתם זוכרים, לא אהבתי את המברשת והיא גם ממש נהרסה לי. אז ביוש! זה גם סיימתי. זה קרם הזנה מלווידו שמאוד אהבתי. זה גם עוד שנייה כמעט נגמר, זה הג'ל לפיצונים שאני חולה עליו, של קליניק, משתמשת בו מלא.
משחת שיניים שמאוד אהבתי של קולגייט. אז ביוש! בחמוד הזה אני כל הזמן משתמשת בו לשפשפות, זה עוד מעט נגמר. אז נשים את זה פה. בושם של ביוטי קר שמאוד אהבתי בריח לבנדר, קוראים לו אקסייט מי, זה נראה כזה כמו... אופה, נשאר טיפה. השתמשתי בזה לבשם את החדר וגם קצת על עצמי לפעמים. זהו, עכשיו באמת לא נשאר כלום. וואי, זה ממש אהבתי וסיימתי לגמרי. לצ'יר? נראה לי קוראים לזה, וזה פשוט... איבדתי את המילים. זה בעצם שפתון לחוט. זה היה ממש טוב. זה ממש עוד שנייה נגמר, אז נסיים לזה את הצורה בקרוב. זה... נגמר! קרם לחוט של סוקו, שנותן כזה גלו לפנים. להיט! ממש אהבתי, של פיקסי. זה כזה תחליב לחוט פנים, שהוא מגיע ב... ספרי, לא נשאר. ביוש. אני רואה שיש כאן דאודורנט ספרי של דאב שסיימתי בריח מלפפונים, וואו. ביי! אימאלס, מה? למה אני כזאת גרועה בלזרוק? גם זה סיימתי, שמפו של קיאן, נראה לי זה מיוון עוד כשהייתי שם. אם אני זוכרת נכון, ממש אהבתי את זה. גם זה סיימתי, עוד דאודורנט ספרי של דאב. הופה, גם את זה סיימתי. קרם לילה של גרניה, שגם סופר אהבתי. אז ביוש, תנק יו נקסט. עברנו למגירה הזאת. זה סיימתי. תחליב רחצה של פינוק. סופר דופר אהבתי. טינה ניי ניי, תראו מה סיימתי. זה של גרניה, מים מיסלרים ויטמין C, שפשוט התאהבתי בו. זה שיר פרידה. נגמר ברמות על, מרוב שאהבתי את טעים אימא שלו. זאת מסכת שיער של מון פלטין. נעבור לכאן. וואי, בזה השתמשתי מלא במילואים. אני מאוהבת בזה. וזה עוד שנייה נגמר, אז אני אשים את זה בחייבת לסיים בזמן הקרוב. נראה לי שאצלו עוד... אימא, שמאלה. אני רואה שיש לו פה שני מוצרים שהם אותו דבר, רק שזה מלא וזה לגמרי גמור. קוראים לזה מינוקסידיל, זה עוזר כזה להצמיח את השיער, בזקן אם יש לכם, בשיער, בראש. מחזוריישן. אני רואה שהמסיר לק של שיק נגמר לגמרי. ביי ביי! אני אעיף גם את כל המברשות שיניים האלו שסתם ישבו במגירה ותכלס כבר שומשו מספיק. פעמים. כל מיני סכיני גילוח למיניהם שכמו שאתם רואים זל. ביוש. כל מיני דוגמיות שסיימתי ואהבתי בטירוף. אני רואה שזה כמעט נגמר ואני משתמשת בזה מלא. מאוד אוהבת, אז אני אשים את זה בתסיימי כפרה עלייך. שני המוצרים האלו של ארגניה שרופה עליהם. זה שמפו ומסכת קיק שעוד שנייה נגמר לי. אז במקלחות הקרובות אני אסיים אותם. עכשיו אני הולכת לשים את כל המוצרים על הרצפה כי אני רוצה לשטוף את המגירות. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו קרם גוף. אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, אם בא לכם להצטרף למשפחה החמודה שלנו, ואני ממש אשמח אם תפרגנו בלייק. אני שמה לב עכשיו שיש לי עוד שתי משחות שיניים. אין עוד שנייה מחוסלות, אז אני אשים אותן לסיים בקרוב. אז זהו, אלו כל המוצרים שכמעט סיימנו, ואנחנו צריכים לסיים אותם בזמן הקרוב, ואז לשים אותם במחזור אחרי שנסיים. וכאן, אלו כל המוצרים שלגמרי סיימנו, ליטרלי לא נשארה אפילו טיפה. אז אני ישר אשים את זה במחזור. ועל הרצפה אלו כל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם. ואחרי שאני אנקה כאן הכל, אז אני אחזיר את המוצרים בחזרה למקום. הבאתי את הנשק הסודי שלי, שאיתו אני אעשה כאן קרצופים. וואי, האמת שהזווית הזאת יפה לטאמבנייל. סיימתי לנקות. יאללה, עכשיו הזמן לסדר ולשים את כל הדברים במקום.
היי ולוג, לא רואים אותי? לא. היי! ניקיטה חזר מהעבודה. מצאתי עוד מוצר שעוד שנייה נגמר, וגם זה עוד שנייה נגמר, גם אני אוסיף אותו לכאן, וגם זה עוד שנייה נגמר. כבר סיימתי אחד כזה בעבר, אני מאוד אוהבת. הבוסם לשיער שאני משתמשת בו כמעט כל יום, עוד שנייה נגמר. אז אני אשים אותו במגירת הכמעט נגמרים. יש עוד שלושה מוצרים שכמעט נגמרים. הפילינג גוף הזה, התרחיץ פנים הזה, והמרכך קיק. אני אשים במקלחת את כל המוצרים שאנחנו צריכים לסיים אותם. אני התעייפתי ברמות, בא לי פשוט לעשות לכם עכשיו סיור מקלחת ולעוף לנוח. אז ככה נראה הכיור, אני מקווה שנשאיר את זה ככה, שלא יהיו מוצרים מעל. אני מאוד אוהבת את זה ככה, אסתטי נקי. מגירה ראשונה, יש לנו את כל המוצרים שאנחנו צריכים לסיים בקרוב, כי ממש נשאר קצת מהם, ואחרי זה אני פשוט אשים אותם במחזור. המגירה השנייה, אלו כל מיני מוצרים מוקטנים, שממש אפשר לקחת אותם לנסיעות, טיולים, סכיני גילוח, מסכות פנים. המגירה השלישית, אלו כל המוצרים שהם בעצם ספרים, כזה כפילויות וכאלה, שיהיה לנו במלאי למקרה ונגמר. ועברנו למגבות, מקופל מהמם, זה ניקיטה, לא אני. זאת הקומה שלי. כאן אלו בעצם כל המוצרים שאני משתמשת בהם ביום יום. כאן מסירי איפור רב פעמיים כמובן, אופס. עברנו לקומה של ניקיטה. יש לו כאן גם את המוצרים שהוא משתמש בהם ביום יום. עברנו למקלחת. אלו מוצרים שהם עומדים להיגמר, ואני רוצה שנסיים אותם במקלחות הקרובות. לשירותים. אז גם כאן סידרתי את זה אש על הגולש. וואו. כאן המגבות גוף, וכאן המגבות פנים. סיימתי. ייי. אוקיי, אז השעה עכשיו 6:30 בערב. ואנחנו יוצאים שוב לדאבל דייט עם הזוג חברים הקבוע שלנו, והפעם אנחנו יוצאים לתיאטרון. אז בחרתי לוק שהוא כזה חמודי דודי. אז רגע, בוא נעשה פה חילוף ו... טדן! אז זה הלוק, אני אפה עליו ברמות. אם להיות ממש כנה, אז הג'ינס של ניקיטה, כן כן, פילחתי לו. עליו זה נראה פגז, והאמת שאני גם ממש אוהבת איך שזה נראה עליי, אז נראה לי שאני אלבש את זה יותר. ואתם מוכנים לראות את הלוק של החתיך שלנו? מי זה? וואו! תודה. יאלוש, בוא נצא לדרך. משלוח עד לבא. יאלי! יאל, זה נראה טוב. זאת ההצגה שאנחנו הולכים לראות. שחקנים סופר מוכרים. ותזדרזי לפני שישדדו אותי. בפני? בחצר, מתאמן בעיריקות. טוב, טוב, טוב. יאללה! אתה חולה? אתה רופא? כן. אז אני בריא. חכה להזדמנות כדי להתנקם בי.